היי נועה, מה קורה? מה נשמע? תגידי לי, את כל הזמן בלי עין הרע, בתקופה שהיא עמוסה בדברים טובים, את שמה על עצמך איזה חמסה משהו שלא יהיה עין הרע? כן, ברור, יש לי. באמת, היא לא יורדת ממני. עוד אחרי שהייתי מדהים, הייתי חודש שלם. אוקיי, מדהים. מצחיק. את באמת האפליקציה באמת דוגלת בלתת לאנשים לעזור לך לבחור. את כל היום בעצם מוקפת בסטייליסטים, אם לא בסטייליסטים את על מדהים, אז כאילו, מתי יש לך אפשרות לבחור בעצמך את הדברים? אז תמיד בסוף זה מה שאני בוחרת, אבל כמובן שזה עובר השתלשלויות של מלא דילמות. אז בגלל זה האפליקציה הזאת נורא טובה, נורא קל לעלות, תוך שנייה לקבל, להבין לאן זה הולך, מה מעדיפים יותר, וזה נורא עוזר לי גם בכלל עם כל מה שאני עוברת וכל הטירוף, ויש לי מלא דילמות ומלא בחירות ביום יום, אז זה תורם לי מאוד. מה הבחירה הכי קלה שהייתה לך בחיים? אף פעם אין בחירות קלות, אבל בשביל זה יש את ווישיק. אוקיי, אז הבחירה הכי קשה. בחירות עם איזה שיר להוציא, עם הקליפ הזה, אם לעשות את זה ככה או ככה. יש מלא בחירות, ופה ווישיק נכנסת לתמונה. תבין, אני יכולה להיעזר בקהל שלי, שבסופו של דבר הם רואים את המוצר המוגמר, אז אם הם ככה, יחד איתי בדרך ובעשייה של הדבר הזה, זה הרבה יותר קל וגם הרבה יותר מגניב. יש סיכוי לבוא שנגיד באפליקציה אפילו תתני לקהל לבחור שירים או משהו? אני לא יודעת אם שירים, אבל יכול להיות שמות של שירים, שזה יכול להיות ממש מגניב, אבל אני לא יודעת להגיד, אני בטוחה שיהיו עוד מלא הפתעות. כל העניין הזה של לבחור והעצמאות, את מגיל צעיר בזה, ועכשיו יש את כל העניין הזה עם החוזה בחול, איך זה מרגיש? זה מטורף, זה ממש, ממש פסיכי לגמרי, אני עדיין ככה לא מעכלת שזה קורה לי, אני מחכה כבר להתחיל לעבוד ולתת בראש בעולם, וזהו, הולך להיות מטורף. מה היא רוצה עכשיו לפתור איזושהי עוד דילמה שקורית ביום יום? מה היא רוצה לפתור? יש דילמת בכל דבר, אולי על אוכל, אם לאכול המבורגר או סושי. עכשיו יש לי דילמה כזאת. אני אעלה לווישי, כנראה מהצביעו.